אז אמר יהודה פוליקר, יקבל בקרוב פרס מפעל חיים מאקום. זו הזדמנות, עבור כתבנו יונתן ריגר, לשמוע ממנו לראשונה שיר שהקליט פוליקר לפני 40 שנה על פצצה גרעינית איראנית. האם ייתכן שהוא הזהיר עוד לפני נתניהו? הנה. סוף סוף אני מתחיל את הקריירה שלי באמת. עכשיו? כן. מאיפה האנרגיות האלה, דנגלי? תראה, אני אגרתי כל החורף שומן, אני שמן, אבל אני אביא את הגיטרה, אז אני הולך להוציא קצת אנרגיה. הזכייה בפרס מפעל חיים של אקום תופסת את המוזיקאי יהודה פוליקר באווירת רוק'נ'רול משוחררת. באופן מפתיע ודי מדהים, הזכייה הזאת היא הפעם הראשונה אחרי 30 שנות קריירה מוצלחות שפוליקר מקבל תואר משמעותי. מעולם לא זכיתי בפרס? יכול להיות, תשאל את מי שאחראי לדברים האלה, לא אותי. לא נגיע רחוק עם הפוליטיקה הזאת בכל מצב, וכשזה מגיע למוזיקה ועל התרבות שלנו, אז שיבדקו מהמסד הזה לפחות מה קורה פה במדינה הזאת. אבל פרס מפעל חיים יש אריק איינשטיין, יש שלום חנוך, יש שלמה ארצי, יש יהודה פוליקר. סוף סוף, הגיע הזמן. לא, אתה לא חושב אחרי 30 שנה. פומה פומה את הסיגריה, סבומה לי חשיש ברחובה. אחרי דממה מוזיקלית של כמעט עשור, פוליקר לא מפסיק ליצור בשלוש השנים האחרונות. שני אלבומים שכבר יצאו ועוד שניים בדרך. הכל הולך להיות אש. רועמת ורועשת. בשישי הזה בברבי בתל אביב הוא פותח סיבוב הופעות רוק שיגיע גם בפסח לים המלח. מה השתחרר לך בשלוש שנים האחרונות? לא מגמגם, לא מפחד מכלום. מה קרה? נפלו החומות. כי? כי הוריי הלכו לעולמם ואני התבגרתי. לא אכפת לך מה יחשב. לא אכפת מכלום כבר. תראי כמה שאת מדהימה, תראי איזה אהבה. כשהשיחה עם פוליקר היום גולשת למצב ולאיראן, הוא לפתע מסתובב למחשב ומחפש שיר שהקליט לפני 40 שנה. בוא נראה, אני נמצא לך את זה. אולי השיר יעצור את הפצצה? לא, שום דבר לא יעצור את הפצצה. פוליקר, אז בלהקת הנמרים, עוד לפני בנזין, נכנס לאולפן הקלטות עם טקסט שכתב מקר, שיר שהוקלט ולא הושמע מאז, והמילים משנות ה-70 נשמעות נבואיות ממש. זה יהיה נורא מפחיד לחיות בצל הידיעה שיש לאחמדי נג'אד ולתולות האלה שם השיגרים. זה לא ייפטר בדרך אחרת. הם רוצים צצה להשמיד אותנו כי הם יודעים שיש לנו. אז מה? אז שלהם לא יהיה. אז היית מדבר עם אחמדינג'אד? הייתי מדבר עם השטן בשלישי שקט. את נושא איראן הוא משאיר למדינאים. פוליקר כבר משתוקק להיות על הבמה, לנגן בכל הכוח, להזיע ולהיות מאושר. פוליקר אקטואלי מתמיד, נעדכן אתכם עכשיו שגם אשדוד החליטה לא לקיים.